הורים יקרים ואורחים יקרים, אנחנו עברנו פה תהליך מתחילת השנה המוזיקלי, אנחנו לומדים מוזיקה, אז זה לא הפקה, מה שתראו זה פרי של למידה, פרי של למידה. והילדים ישירו על השירים שאתם שרתם בבית, כי הם צריכים להעביר את זה לדור הבא. לדור הבא, שכשהם יהיו הורים, גם הילדים שלהם ישירו את זה. כי אנחנו פה בחינוך מוזיקלי, ואנחנו כל כך חשוב הערכים שאנחנו מעבירים להם, שכולם מתבחינים היום על ערכים ערכים, אז פה זה נעשה על אמת, וכאן זה מה שיהיה. ובגלל זה אם אתם רואים, הילדים פה הם הכי חשובים, יש להם כתר, כי הם מלאכים ומלאכות שלנו, ויש להם רק סרטים ליד וכלי מוזיקה, ולא יהיו מתרסקות, יהיה הרבה מוזיקה טובה. תהיה מוזיקה עדינה וחרישית, ותהיה מוזיקה עליזה, והכי יפה, יהיה פה קשר, כי הם עובדים לפי המוזיקה, ממש לפי המוזיקה, ומה שהמוזיקה אומרת להם הם עושים, ממש ככה. אז אם תהיה פה דממה, אתם תאפשרו להם להצליח, ואתם תהנו פי אלף מונים, מבטיחה על זה. אנא מכם, התיעוד מרחוק, לא לקרוא להם באמצע, כי זה ממש הוראה כמו קונצרט. ברגע שפונים אליהם, הקשב מהם והלאה. כל אחד מאיתנו, כל הכשרה, מחשבה אחת בלבד. אז אוצרות שלנו, אנחנו מתחילים, נכון? יפה.